ברגע שזכיתי במדליית הזהב, קודם כל נורא נורא התרגשתי. החלטתי להשאיר את התקווה על הפודיום, כי בעצם ישראל היא המדינה שלי, אני גאה להיות ישראלי. ההמנון שהונף של האיגוד העולמי, בעצם זה היה רק רעשי רקע, אני בלב שלי השארתי את התקווה, אני גאה במדינה שלי, כל העולם יודע שאנחנו מישראל, את מי אנחנו מייצגים, וזה שהסתירו לנו את הדגל זה בסך הכל פאץ' על הדגל, וכולם באמת יודעים מאיפה אנחנו. בקשר לרעשי רעש מסביב, אורן סמאג'ה וכל הצוות המקצועי דאגו באמת לנטרל את כל הרעשי רקע מסביב, את כל ההפרעות. אנחנו באנו מאוד מאוד מרוכזים לתחרות, היינו מאוד ממוקדים, היה לנו מטרה אחת, וזה בעצם להביא מדליה. אני שמח שהצלחנו לעשות את זה, ומאוד מאוד שמח, אני מתרגש מאוד.